This intifada everybody recognizes. But then there is another intifada which not everybody knows about. It's called the Silent Intifada. הייתי חיילת בצבא וביקשתי העברה מפיקוד מסוים לפיקוד אחר. העבירו אותי למטרה להיות קרוב בביתה כי אין לי אבא. העבירו אותי ושם הכרתי איזה בחור. הבחור הזה ואני קשרנו קשרים. כל אותו הזמן הזה אני בכלל לא ידעתי שהוא ערבי ואז ושהתגלה לי זה כבר היה מאוד מאוד מאוחר. The status of a Jewish woman throughout the world, from Germany to Hungary to Persia, was always held in the highest esteem. And what is the situation like in Israel? Comes Musa and says that he's Moshe. Ibrahim and says that he's Avi. Comes Yusuf and says that he's Yossi. He comes to Ofakim. He comes to Netanya, to Beersheba and Afula. He waits for her here, to go out with her, seduces her, brings her into his home, and gets her into drugs and prostitution, and lives off of her earnings. And where is our honor? Where is our pride? אם זה במכות, ואם זה באיומים, וכל מיני דברים כאלה. בגיל שני, מה הן מחפשות? הן מחפשות תשומת לב, מישהו שיפנק אותם, לא בצורה חומרית רק, בצורה כאילו של מילים, שיבוא להגיד להם, נשמה מתוקה, מישהו שלא מכיר אותם הרבה זמן, והתלהב מהם, ובאמת יש סיבה להתלהב, אנחנו יהודיות, הם ערבים, הם לא מגיעים לציפורן ברגל שלנו, אז בטח הם... הם מדברים עם בחורה יהודיה, בטח שהם התלהבו, אבל הבנות גם התלהבו, פתאום מתייחסים אליהם בכבוד, יפה, לא רגילות לזה. עד שמגיעים להשפלות ולמכות, לא הרשו לי לדבר עם בנים, לא הרשו לי לדבר עם בנות, עם אף אחד. פעם אחת החלטתי לבוא לבית ספר, אז בדיוק כל מי שהחלטתי לבוא לבית ספר, זה היה אחרי לילה שמה זה פוצץ אותי, ובאתי כולי סגולה כחולה ונפוחה לבית ספר. פעלות יכולה מקלל אותי, נזכרת, יש לי צמרמורת, יכולה מקלל, משפיל, ליד חברים, ליד אנשים, מרביץ, מכות. הבת שלי נקלעה למצב שהלכה בדרך לא דרך, אין לי, אז גם אין לו, שלא אני ולא הבת שלי. ידענו ממש יום יום שעה שעה. הרמתי את העיניים לבורא עולם. חתנו כך לאלוקים, אחר כך מדנו כולנו בזמן.
ולפעמים גם ראש קטן שיחקנו וחטאנו היום כשהאמת ברורה בוכה גם נשמתנו ביזינו ים את התורה צלצלנו באבינו כולנו בנשמה בוכות בוכה גם לבבנו רוצות כולה לזכות לשוב עם לב כבר אל אבינו לשוב אליו כמו את הבנות שלנו, בנות ישראל כשרות, בצנועות, אהובות, נחמדות, שתלכו אחרי, שואל אחרי הערבים, ולכו אחרי ההבר ויבלו. והיא עושה כל יכולתה. לכן, המצווה הגדולה הזאת, היא נזכרת גם לזכותכם, שאתם מזכים אותה. ואז הקדוש ברוך הוא יעזור לכם, ואתם תעזרו לה. היא מוסרת נשם שוב. תעזרו לה, הקדוש ברוך הוא יעזור לכם. את כל המאזינים ששומעים שאנחנו עושים למען שמוש דברך להציב חס ושלום אלה שלא יוכבו נתקלקלו נכת תרבות רעה כן, כל אלה שהם תורמים לצורת המפעל הזה שכך שמו חבלה כל שכו יחמול עליו וירחם עליו ויתן לו עושר וכבוד ואנחנו נמים A reporter went to visit today a very special shelter and here is the report